שלום, אני יורם גלילי, מורה לתלמוד בתיכון אשל הנשיא, ואנחנו בחלק השני של השיעור על דין הדבר מצרה. דינו של המצרן, חלק ב'. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים עוד פעם ממה צריך שתזכרו בסוף. בסדר? קודם כל אני בונה על זה שאתם יודעים מהו מצרן ומהי מצרנות, כל זה מהחלק הראשון. אם אתם לא יודעים ונפלתם על השיעור הזה בלי החלק הראשון, אז או שאתם גאונים וגאונות, או שאתם לא עובדים נכון. אתם צריכים קודם כל לזכור ולדעת ולהבין מה זה מצרן, מהי מצרנות, מה הקשר של זה לעשית הישר והטוב, בסדר? חייב לשבת אצלכם. אנחנו נראה פה שני מקרים נוספים שבהם מוגבל כוחו של המצרן. נראה עוד מה אנחנו לומדים מהרמב״ם על דין המצרן. זוכרים, ראינו קצת רמב״ם בשיעור הקודם, נראה שוב קצת רמב״ם בשיעור הזה. ולסיום, עוד חלק קטן, עוד זנב ככה של הסוגיה הזאת, הסיפור על רוניה ורבינה, שהוא סיפור קצר, אבל יש שם איזה סיבור, בסדר? ועוסק בהיבט האנושי של המצרנות. כי מצד אחד יש כאן איזה זכות טכנית שניתנת למצרן, אבל יש גם מציאות אנושית, וחזל תמיד במתח הזה בין ההלכה לבין המציאות האנושית. בואו נתחיל. המקרה הראשון. במקרה שאדם מכר את כל נכסיו לאדם אחד, לטבה משום דינה דבר מצרה. גם מכירה לבעלים הראשונים, לטבה משום דינה דבר מצרה. בואו נדבר על המקרה הראשון. בסדר? זה מקרה שבו אדם, הנה המוכר, המוכרת הזאת, אנחנו כבר מכירים אותה, מוכרת בבת אחת את כל הנכסים שלה. גם את המגרש הזה, וגם את השדה הזה, וגם את השדה הזה, וגם את השדה הזה, ואת המחרשה שלה, ואת החמור, ואת השור, מוכרת את כל הנכסים לבן אדם אחד. במקרה הזה, המצרן לא יכול לקפוץ ולהגיד, רגע, אני מצרן לשדה הזה. הוא לא יכול. בסדר? וזה מעניין למה. מה, למה? אז עכשיו בואו נחשוב. יש כאן סיטואציה של לא קל למוכרת פה למצוא קונה לכל הנכסים. הוא יכול להגיד, אני קונה מגרש אחד, אני קונה רק את החמור, רק את המחרשה, אבל את כל הנכסים קשה למצוא. ועד שהיא מצאה מישהו כזה, אם עכשיו הוא יגיד, רגע, יש לי מצרן אחד פה, ומצרן לשדה הזה, מצרן לשדה הזה, ויגיד, עזבו אותי מהכאב ראש הזה. זה בדיוק מה שרשי אומר. למה זה לטבה הוא משום דין הדבר מצרה? שלא תקנו חכמים ללוקח להסתלק, לעשות הישר והטוב לבעל המצר, שהוא ראה למוכר. שזה, הלוקח, הקונה, לא יקנה השאר. שימשוך את ידו בשביל זו, יגידו, בשביל מה אני צריך את זה. ובמקום פסידה, למוכר, לא תיקון דין הדבר מצרה. במקום שאנחנו גורמים הפסד למוכרת, היא פשוט לא תצליח למכור את כל נכסיה, זה שיופעל דין הדבר מצרה עם כל הישר והטוב שלו, זה לא מתקן את זה. בסדר? גם תחשבו רגע על הסיטואציה שאדם צריך למכור את כל נכסיו. זה לרוב לא סיטואציה נוחה. במקרה הטוב זה כי הוא נוסע, וגם צריך לנסוע, הוא צריך למכור. במקרה הרע זה לרפואה, זה איזשהו ברוך, זה איזשהו אסון. צריך לתת לו למכור את כל נכסיו. זה לא סיטואציה שהיא בנוחות. לאדם צריך לתת לדבר הזה לקרות. בסדר? ושוב, המקרה השני, לבעלים הראשונים, גם כן לטבה משום דין הדבר מצרה. גם מכירה לבעלים הראשונים, הקרקע חוזרת לבעליה, צריך לאפשר את זה. גם כאן זה כנראה מקרה לא נוח למוכרת הזאת. או שהיא חשבה שתוכל להחזיק בקרקע הזאת, והסתבר לה שאין לה מספיק כסף, היא מחזירה את זה לבעלים הראשונים. וגם ראינו שיש איזו נטייה של ההלכה לא להפריע כשדברים חוזרים למקרה הראשון שלהם. המצטיינות שבכם אולי זוכרות את שומה הדר לעולם. שם גם כן הדברים ככה חזרו למקום הראשון שלהם. אז הנה, איזושהי נטייה של ההלכה כן לאהוב שדברים חוזרים למקרה, למצב התחלתי שלהם, גם כאן לא נותנים למצרן להתערב. בסדר? הנה, הרמב״ם מסביר את זה. למה אין בין דין בין המצר שכל אלו תרודין הן למכור ומשום צורך גדול מוכרים? ואם תאמר, יש בין דין בין המצר, לא ימצאו לוקח, בדיוק מה שאמר קודם רשי, שהרי אומר, למה אתרח ואקח כדי שיבוא זה ויסלק אותי? ואין הבעלים יכולים להמתין עד שיביא בעל המצר מעות ויקנה. נכון, הרי זה לא שפסדו מזה, אבל בעל המצר קודם כל עוצר את הקנייה ותוקע אותם. אז הוא הלך, יביא כסף, חייבים לאפשר את המחירה הזאת. מקרה הבא, לאישה, ליתומי ולשותפי, לטבה משום דין הדבר מצרה. כן? במקרה שמוכרים לאישה, או ליתומים,
ולשותפים, גם כאן לא פועל דין בין המצר. שוב, תראו, בר המצרה, המצרן, קיבל כוח רב, וההלכה מגבילה את הכוח שלו. מגבילה את הכוח שלו. ואומר את הכוח הזה, הוא כוח חזק מאוד, יש מקרים שהוא לא יפעל. ורמב״ם מסביר לנו, המוכר ליתומים קטנים, אין בו דין בעל המצר. הטוב והישר שעושים חסד עם אלו, יותר מבעל המצר. מצב של יתמות, גם בעולם העתיק, היה מצב מאוד מאוד קשה. היתומים נשארים, הם מופקרים לגורלם, אין להם אבא ואמא שידאגו להם, והם הולכים לממש את הנכסים שלהם ולמכור את השדה ואולי ללכת למקום אחר. צריך לא להפריע להם. והמצרן, הזכות שלו היא מאוד יפה ומאוד הישר והטוב, אבל קודם כל עושים חסד עם היתומים, מאפשרים להם למכור, בסדר? או מאפשרים להם לקנות, אבל לא מתערבים במחירה הזאת. וכן המוכר לאישה, אין בו דין בעל המצר, מפני שאין דרכה לתרוח תמיד ולקנות. זה מקרה מיוחד שאישה באה לקנות. איפה בעלה? כנראה יש פה איזשהו עניין, יש פה איזה קושי. הועיל ולקחה, כלומר, הועיל וקנתה, חסד הוא שתעמוד הקרקע בידה. רק תראו את המציאות האנושית שהם מומחשת לנו, מודגמת לנו פה. באה כאן לידי ביטוי. יתומים שבאו לקנות, תן להם לקנות. אישה, היא לא תמיד קונה, להפך, היא לרוב בבית, יצא מהבית, באה לקנות, זה כנראה קרה משהו. אל תתערב בזה, אל תפריע לה. לגבי שותפים זה מאוד פשוט. ברגע שאדם מוכר לשותף שלו, אין מצרנות, השותף הוא בעצמו, כאילו מצרן. זה כאילו כיס ימין מעביר לכיס שמאל. אני והשותף שלי זו אותה ישות כלכלית. המצרן לא יכול להיכנס באמצע. כמו שאני מקור את זה לאשתי. בסדר? לצורך העניין. הוא לא יכול להיכנס באמצע. זה שוב הרמב״ם. לפני שניפרד מהרמב״ם, הבאת לכם תמונה של שטר של 1,000 שקלים. מה דעתכם על 1,000 שקלים? אתם רוצים 1,000 שקלים, שטר של 1,000 שקלים? זה שטר אמיתי שהיה פעם, אבל הוא של 1,000 שקלים ישנים. יש לכם איזה ניחוש, כמה שווים היום 1,000 שקלים ישנים? תסתכלו על המסך, חפשו בפינות שלו, למעלה מימין, אני מקווה שבעריכה זה לא ירד, שקל אחד. שקל אחד זה מה ששווה היום 1,000 שקלים ישנים, שפעם היו קיימים והיה עליהם תמונת דיוקנו המשוער, זה כנראה הוא לא נראה ככה, דיוקנו המשוער של הרמב״ם, אנחנו לא באמת יודעים איך הוא נראה. נסכם. למצרן ניתן כוח רב ויוצא דופן להוציא מידי הלוקח את השדה שכבר קנה. ההלכה מרסנת כוח זה במקרים מסוימים. לעתים זה נעשה כדי לא לפגוע במוכר, זוכרים? המוכר את כל נכסיו לאחד, ולעתים במקרים מיוחדים, יתומים, אישה, שותפים, כדי לא לפגוע בקונים. רוניה ורבינה. רוניה ורבינה זה הקטע האחרון שנעסוק בו היום, וזה איזשהו סיפור מיוחד על שתי דמויות אמיתיות שאנחנו מכירים, שחלק בו יהיה מובן וחלק יהיה לא מובן, ונעזר ברש"י להבין אותו. רוניה זבן ארעה המצרה דרבינה. הנה רוניה, שהוא קנה שטח, כן, שהיה במצרנות לרבינה. השטחים של רבינה הקיפו, ואנחנו יודעים ממקורות אחרים, את כל השטחים. רבינה היה מצרן מכל הכיוונים. כן, והנה רוניה קונה שטח שהוא במצרנות של רבינה. כן? אמר לו רב ספרה ברי דרב יבע לרבינה. איפה הוא אמר לו את זה? בבית הדין. רבינה רוצה לממש את זכות המצרנות שלו, הוא הולך לבית הדין, רוניה מתנגד, ורב ספרה אומר, אמרי אינשי, אומרים אנשים, היום היינו אומרים, איך אומרים, או כמו שאומרים, הוא מביא לו אמרה עממית כזאת, אמרי אינשי, 4 לצלה, 4 לצללה. עכשיו אנחנו קצת לא מבינים את האמירה הזאת, ונאמר עליה כך, ברור לנו שרב ספרה אמר לו, אני לא מאשר לך, בסדר? או הוא אמר לו, תוותר, תוותר. אבל הנימוק שלו הוא 4 לצלה, 4 לצללה, אנחנו מבינים את 4-4, אבל הצלה והצללה אנחנו לא מבינים, בסדר? אז שוב, אני רוצה לחזור לסיפור, תבין אותו, תראו את הסרטוט, רבינה מקיף את שני השטחים מסביב. רוניה קונה שטח, רבינה תובע את זכות המצרנות שלו בבית הדין, כן? רוניה מתנגד, ורב ספרה אומר לרבינה, תוותר, תוותר על זכות המצרנות, או אני לא מאשר לך לממש את זכות המצרנות, למה? כי 4 לצלה, 4 לצללה. עכשיו אנחנו צריכים להבין, מה זה הנימוק הזה שהוא אמר לו? 4 לצלה, 4 לצללה, רש"י יחלץ אותנו כדי להבין. רש"י אומר ככה, 4 לצלה וד' ו4 לצללה.
אני שמעתי, הוא אומר, הוא מביא פירוש שהוא מכיר ממקום אחר, צלה פירושו רצען עני, וצללה רצען עשיר. וכך אמרנו רב ספרה לרבינה, ארבעה כיכרות לחם צריכים לרצען עני, למאכלות ביתו ליום, כמו שצריכים לעשיר. כלומר, אדם עני, כנראה אולי רוני היה בעצמו רצען עני, ואדם עשיר, שניהם יש להם אותם צרכים, כשהם באים למכולת לקנות, יש להם אותם צרכים. לעשיר, מה זה ארבע כיכרות לחם? ככה מוציא אותם. העני זה מלא כסף. וזה רוניה, עני הוא, וצריך לו השדה לפרנסה. וכשם שאתה אומר לו, הסתלק מעליי בדין הדבר מצרה, משום ועשית ישר והטוב, כך אני, רב ספרה, אומר לך, עשה ישר וטוב לעני זה, ואל תסלקיו. כי אתה, שעשיר, וראינו שיש לו שדה גדול יותר ומקיף, קונה ארבע כיכרות לחם ליום, צלה, כן? בתור צללה, בתור רצען עשיר, אז גם הצלה, גם הרצען העני, גם רוניה, הוא צריך ארבע כיכרות לחם ליום, והוא אין לו, אז תאפשר לו, כן? יש אותם צרכים לרצען עני ולרצען עשיר, לצלה ולצללה, כן? ובגלל שזה אותם צרכים, תתחשב בו, יש לו יותר הוצאות ממך. עד כאן, מי שהבין, סבבה, רק רשי אומר, אני לא כל כך אוהב את הפירוש הזה. הנה הדברים שרשי מוסיף, הוא אומר, ויש לגמגם, לתהות, לערער, והאור קרוי צלה, ולא הרצען. צלה, מה שאני יודע, אומר רשי, זה אור. זה לא הרצען שמכין את האור, זה לא מעבד האור, כן, או רוצה שמכין ממנו סנדלים וכל מיני דברים, כן? אלא זה האור עצמו קרוי צלה. ואז מה הפירוש? אז רשי אומר, בוא נלך לכיוון אחר. אומר אני, זה הפירוש שרשי אומר שהוא מאוד אף עליו, ואומר אני, רוניה רצען היה, ונותן אורות לאבדנין, כלומר לבעלי מלאכה, לעשות מן מנעלין למוכרן בשוק. וכך אמר לו רב ספרה לרבינה, מפרש רשי, העני הזה, רוניה, שכרו מועט, והוא צריך ליתן שכר הרבה לאבדנין, לפועלים, לבעלי המלאכה. דאמרי נשש, אומרים אנשים, ארבעה זוזים לצורך מקח האור, ועוד ארבעה זוזי לשכר האבדנין. כלומר, מה רב ספרה אומר לרבינה? תסתכל כמה הוצאות יש לרוניה. יש לו ארבעה זוזים לצלה, לאור עצמו, ועוד ארבעה זוזים, כן? לאנשי המקצוע, לאבדנים, לאנשי המקצוע שמאבדים את האור. כן? הוא צריך לקנות את חומר הגלם, ארבעה, ועוד למי שיאבד לו את זה, עוד ארבעה. זה הצללה, זה הכפל. כלומר, צללה זה המילה שהוא כנראה לא מבין רשי. וכן הוא אומר, צללה זה אור, וצללה זה כפל הוצאות על האור. בסך הכל זה אותו מסר. המסר הוא פשוט. אתה, רבינה, יש לך הרבה כסף, תתחשב ברוני השואני, ותוותר על זכות המצרנות שלך. את זה אתם חייבים להבין. תוותר על זכות המצרנות שלך, כי רוניה, אני. אפשרות אחת, וזה היה הסבר הקודם, וזה גם רצען אני, גם רצען עשיר, יש להם אותם הוצאות. והוא בתור אני, יש לו הרבה הוצאות, כי הוא אני, זה קשה לו, תוותר. אבל האפשרות שכאן, האפשרות השנייה, שוב על אותו עיקרון, יש לו כפל הוצאות, הוא מוציא ארבעה זוזים על האור, ארבעה זוזים על עיבוד האור, לפיכך, תסתכלו בשורה האחרונה, עשה ישר וטוב, ותהי לו שדה זו לפרנסת ביתו. כלומר, המצרנות כאן היא מרוסנת על ידי איזשהו היבט אנושי. נכון, יש לך זכות, תוותר עליה. אנחנו מכירים אגב את הדבר הזה, ולכן זה ככה, בדיוק הסוגיה האחרונה, ועשית הישר והטוב, אנחנו רואים את הדבר הזה, בא לידי ביטוי לפני משורת הדין, בפרק הבא של משפט ויושב. לפני משורת הדין, אדם מוותר על זכות הפטור שיש לו. שוב הגיע הסוף, ראינו שני מקרים נוספים שבהם מוגבל כוחו של המצרן, במחירת השדה, את כל הנכסים ואת המחירה לבעלים הראשונים וליתומים ולאישה ולשותפים. וראינו מה אנחנו לומדים מהרמב״ם על דין המצרן, גם את זה צריך להכיר את ההסברים של הרמב״ם. ולסיום, רוניה ורבינה, ההיבט האנושי של המצרנות. המשימה לסיכום השיעור אומרת ככה, ואלה גם הדברים שצריך לדעת ממה שלמדנו. א', בחרו שני מקרים
שבהם ראינו הגבלה לכוחו של המצרים. והסבירו את ההיגיון מאחורי כל אחד מהם. היה לנו פה יותר משניים, היה לנו פה חמישה. מאחורי שניים מהם, תסבירו מה ההיגיון מאחורי כל אחד מהם. ב', מה היה המקרה בין רוניה לרבינה? תראו שאתם מסוגלים להסביר במילים מה היה הסיפור פה. ג', מה הם שני הפירושים שמציע רש"י לביטוי שמזכיר על ספרא, ארבעה לצלה, ארבעה לצללה. לראות שאתם מבינים את שני ההסברים שלו. תודה רבה לכם, תודה שהייתם חלק מהשיעור, מאחל לכם בריאות, המשך הנאה בלימודים שלכם.